it's really hot here. מה חם? This. את יכולה להגיד לי בעברית? מה זה, חם או קר? No, this is really hot. אהה, Don't touch it. אוקיי. תגידי לי, צאלה, מה את עושה? I'm making my food. ומה, איזה אוכל את עושה? Kajak. קשה. קשה, ומה עוד? ומרק גם כן? Yeah. תגידי לי, ראית היום ילדה שיודעת עברית? I saw girl Manichka who talks Russian. כן, מה היא אומרת ברוסית? Yahoo. זה מה שהיא אומרת? הבנתי. That's it. It's ready. אוקיי, תראי לנו איך את אוכלת. את ילדה גדולה? I'm eating by myself. הבנתי. I have a full mouth. And I'm talking with a full mouth. זה טוב ככה לדבר עם פה מלא? לא.